שלום. אתם יודעים שהמילה דמוקרטיה, אתם מזכירים, מדינה יהודית ודמוקרטית, המילה דמוקרטיה לא מוזכרת בכלל במגילת העצמאות. הסיבה היא שכתוב שם משהו הרבה יותר משמעותי. כתוב שתהיה מושתתת על יסודות של שלום, של חירות, של צדק, של אמונה, של משפט, כפי חזונם של נביאי ישראל. וזה הרבה הרבה יותר חזק מהמילה דמוקרטיה. כי מילה דמוקרטיה זה מילה ביוונית, שתרגום שלה זה שלטון העם. והיא באה לומר שלטון העם ולא שלטון העריצים. ובאמת, כל ספר שמו, כל התורה כולה באמת, מבראשית ועד סוף דברי הימים, היא מלחמה בעריצים שעושים עוול. בדרך כלל, למי עושים עוול? ליתום, לאלמנה, לגר. עושה משפט לעשוקים. כל התורה כולה מלאה מזה. כל התורה, כל דברי הנביאים. אבל בעיקר, בעיקר ספר שמות. ספר שמות מתחיל ואומר, יצירת עם ישראל זה יציאה ממצרים, מבית עבדים. אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים. מה זה בית עבדים? לא רק אנחנו לא עבדים, בית עבדים. יושב עריץ, קוראים לו פרעה כזה, פרעה אחר, כל מיני פרעה, מחליט שהוא רוצה קבר מפואר. פסלים בדמותו, בדמות אשתו, וכל מלך בונה לו פירמידות, או פסלים, או מקדשים, בעלויות אדירות. פירמידה, כמו שצריך להבין, זה מפעל שצריכים לעבוד בו עשרות אלפי אנשים במשך עשרות שנים. למעלה מ-20 שנה בונים פירמידה. מי אנשים עובדים? מי משלם להם? בית עבדים. בית עבדים, יושב עריץ, מחליט, במקום שתתן אוכל לאשתך וילדיך, אתה תעבוד אצלי. אם לא תעבוד, מלכות, שוט. וככה מאלצים עם שלם לעבוד לגחמה של איזה מלך שזכה דעתו. זה מצרים, לא מצרים. הוא רוצה שיזרקו כל היבן הילוד הערות השליחו. אני זוכר שכשלמדתי פעם ראשונה, כתוב בכל עמו, מלמד שגם ציווה את המצרים לזרוק את הבנים הזכרים ליאור. מי ישמע בקולו? אתה לא מבין, אתה חושב שלא ישמעו בקולו. אבל מלך עריץ, שומעים בקולו, אין ברירה, ומי שלא שומע בקולו, זורקים אותו ליאור, את הנינים. נראה לכם הזוי? תראו את צפון קוריאה, תראו את איראן. וזה היום, אחרי שרוב העולם כבר מתוקן, רוב העולם כבר מיושר. תזכרו את יוון, תזכרו את רומא, תזכרו את נבוכדנצר. איזה עריצים הם היו? איזה עריצים, איזה חוקי עוול וניצול. אירופה עד לפני 200 שנה, ככה הייתה. חלק אפילו עד לפני 100 שנה. רוסיה עד לפני 30 שנה. משטר עריצות, אף אחד לא בחר אותם. הם החליטו שהם יודעים מה טוב, מה נכון, מה צודק, מה ישר, מה נכון. הם הנאורים, הם המחליטים. ברוך השם, העולם משתחרר מזה. ובן גוריון וכל אלה שהקימו את המדינה, אמרו, אנחנו לא הולכים בעקבות יוון, שעשתה כאילו שלטון העם, אבל באמת עריצות של אנטיוכוס. אנחנו הולכים בעקבות חזונם של נביאי ישראל. אלה הנביאים שידעו באמת מה זה צדק. באמת מה זה מלחמה בעריצות. באמת מה זה יושר, מה זה משפט אמת. הם ידעו הרבה הרבה יותר טוב, הרבה הרבה יותר מוקדם מכל עם אחר. והסיפור הגדול של המלחמה הגדולה בין שני הכוחות האלה זו פרשת שמות. זה ספר שמות. והחוקים שומרים לא רק איך אנחנו יוצאים ממצרים, אלא איך אנחנו מוציאים מתוכנו את המצריות, את האכזריות, את השיעבוד, את הרשעות, כל תרג מצוות. ומנדסני הלך לחבר לך תעביד. ואהבת לרעך כמוך, זה כלל גדול בתורה. ואנחנו בעזר השם, קודם כל גאים במורשת שלנו, גאים במורשת שבסופו של דבר הפכה להיות מורשת,
אבן יסוד בתרבות האנושית כולה, ויודעים שיש לנו עוד מה לומר לעולם, עוד מה לתקן, עד אם לא חשם לעולם, אלוהיך ציון הדור ודור, הללויה. אמן ואמן.